כל יום בדיוק אותו דבר, 8:30 עד 5. אין פה דבר שמרגש אותי. במשך היום את כמו אוויר, 8:30 עד 5. מה כבר יכול להתרחש? אין פה אחד שמבקש להיות איתי. קום לרב נר ועצמון, משרד רואי חשבון, שלום, מדברת בילי, במה אוכל לעזור? מר תמרי, חכה איתי על הקו, מיד אבדוק אם מר גולמן פנוי. מר גולמן, האם אתה יכול לדבר עם מר תמרי? אוקיי, תודה. מר תמרי, מר גולמן עסוק היום מאוד, הוא יוצא בעוד כמה דקות לכיוון בית משפט השלום. מר תמרי, אני לא אוכל לעזור לך, אין לו זמן היום לפגישה. טוב, בבקשה. אני פותחת שומן ובודקת, חכה איתי על הקו, אני בודקת. ב-26 בשעה 12:20 כאן אצלו במשרד, לכמה זמן אתה צריך אותו? חצי שעה תספיק? יופי, מצוין, שיהיה לך יום נפלא מר תמרי. תודה גם לך, ביי ביי. פעם כשהייתי קטנה וקראו לי שמנה, הסתגרתי בבית, בכיתי בחדר, חלמתי בסתר, חיפשתי איזה טעם להתחיל בחיוך את היום שרציתי שכבר ייגמר, ולחיות החיים של איזה מישהו אחר. אין לי את הכוח לקום ולשכוח הכל, לשנות אווירה ולהיות בחורה שעושה מה שבא לה, אבל זה לא קל לי. איזו בילי אחת מבולבלת נורא, כמה היא אפורה, סך הכל מזכירה במשרד. רובנר אבנר ועצמון, משרד רואי חשבון, שלום, מדברת בילי, במה אוכל לעזור? כן, מר ברנע, מר עצמון יודע, מחר אתם נפגשים לתאומס. מר ברנע, יש איזשהו מספר טלפון שאתה זמין בו? אוקיי, תודה. אני פותחת שומן ובודקת, חכית על הקו, אני בודקת. ב-26 בשעה 12:20 מר גולמן לא פנוי, בשביל מה אתה צריך אותו? מר עצמון, לא מספיק? ידעתי, מצוין, שיהיה לך יום נפלא מר ברנע. תודה גם לך, ביי ביי. אולי פעם הבחור הנכון לא יברח ויפתח את הלב שסגור לי, מאז שזכור לי יהיה לי סיכוי להיות מאושרת או כוכבת בסרט. אני המרכז, העולם מרוכז בי, רק בי ורכז, כולם ישמעו אותי, אבל אין לי את החשק לשמוע סירוב מבחור שמצאתי בוחן, ולכן שוב ושוב אני לא מסוגלת ליפול, זה לא קל לי. איזו בילי אחת מבולבלת נורא, כמה היא אפורה, סך הכל מזכירה במשרד. גולמן עבר בעצמון, משרד רואה חשבון, שלום, תמצאו את בילי, במה אוכל לעזור? האם מישהו חיפש אותי? והאם יש לי איזה שעה פנויה? מר עצמון, מה ברנע חיפש אותך, מזכיר מחר אתם נפגשים לתאומס. מר אבנר, אתה פנוי היום, מר גולמן צא עכשיו מיד, אחרת האחר לבית משפט השלום. אוקיי, תודה. בבקשה. הם אף פעם לא שואלים מי חיפש אותי ומה דעתי, מה שלומך בילי, היי בילי, ביי בילי, את יקרה לי בילי, את חשובה למשרד בילי. כך שקשה שהיום זה יום האהבה, וכל בנות המשרד מבקשות רק ממני טובה. בילי, עשי לי טובה, בילי אהובה, אם לא יהיה קשה לך, במה אוכל לעזור? היום זה יום האהבה, זה ערב קור רומנטי, לאחרי זה לא משנה כי לאהבה את אנטי. תסגרי את המשרד לבד מחר בבוקר, מחליפי אותי לשעה שעתיים, בילי או בילי את מותק. בילי עשי לי טובה, בילי אהובה, אם אין בילי מילי אני אבודה, ואין לך דבר מלבד העבודה.
למה את לא מתקשרת? ככה את אמא גומרת, סך הכל רק רוצה שתהי מאושרת. שלום אמא, מה יהיה בסוף בילי? במה אוכל לעזור? את זוכרת את דינה זילבר? בקיצור יש לה בן, הוא רווק, הוא פנוי, הוא לומד רפואת שיניים. יופי אמא, אז חשבתי בלה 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 בילי, בלה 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 בילי. כן אמא, בש תגידי, לפחות שיהיה רגועה בקבר, תמצאי איזה גבר. למה כל הזמן את מייססת, את הכל את הורסת, יש לך אימא גוססת. אמא, אני לא יכולה לדבר. אל תמתקי לי, בילי. אמא, אני לא יכולה לדבר. בילי, את תמתקי לי. אני בנהרה. בילי. אין פה קליט. בילי, אבל... בלה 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 בלה. אני כבר לא יודעת מאיפה תבוא המכה. זה ידוע שכל השבוע את רק מחכה ליותר מגרוע. זה כל העולם ואשתו ובניו שתמיד מנצל, ואם זה המצב די נמאס, העולם מתבלבל, כי הגיע הפעם שיקשיבו גם לי. היום הם עוד על שלי והשמיע קולי, הם יגידו היי בילי פשוט נהדרת עם טעם, דובשנית מתוקה, בחורה מדליקה, ישבה נשיקה. בילי היא המלכה, מהמשרתים יהיו לי בארמון מפואר, או בעצם שלושה, לא חשוב, העיקר שביום המחר יש שם דבר, יספרו שהייתי. זו בילי אחת מאושרת נורא, בארץ זירה מאוד עשירה, הייתה אפורה בבר, היא התחילה בתור מזכירה במשרד של... גולמנר אבנר ועצמון, משרד רואי חשבון. שלום, מדברת בילי, במה אוכל לעזור?